אני אמשיך את הקו שאירה התחילה, על הסיפור של לחוות משברים בחיים, מנקודת המבט הנשמתית. ואחד הדברים שהנשמה עושה לפני שנולד תינוק לעולם, היא מתכננת לפרטי פרטים את מסע החיים הפיזי. ואחד הדברים המעניינים שהיא עושה, שהכי עוזרים לה, זה לבדוק עם מי היא תחווה את מסע החיים, ואיך הוא ייראה, ומי יהיו האנשים שיקיפו אותה. ובעניין הזה, תמיד המשפחה הגרעינית היא הבחירה הראשונה והעמוקה, קודם כל ההורים. איזה הורים אני אבחר, לאיזה הורים אני אבחר להיוולד, ומה הם ילמדו אותי, ומה יהיו השיעורים שלי מולם. והנשמה מציצה לתוך תסריט החיים של ההורים שכבר מתפקדים עלי אדמות, ומסתכלת בחוזה הנשמתי שלהם, איזה שיעורים הם לקחו, והאם השיעורים האלה יוכלו לעזור לה להתפתח פה. והקשר הזה בין הורים לילדים, ואחר כך בינינו לבין האחים שלנו, ואחר כך מעגלים רחבים יותר, זה אחד הכלים המשמעותיים שנשמה לוקחת כדי לעבור את מסע החיים בלמידה עמוקה. וכשאנחנו שמענו על המשבר של אירה, מול אימא שלך, זה מערכת יחסים מתוכננת, את בחרת את האימא הזו, כדי שתחווי את האהבה, ואז את הבור הזה שנפלת אליו של היעדר אהבה או חסר. והרבה פעמים מה שאני גיליתי בתוך המסע האישי שלי עם הילדים שלי, זה שילדים לוקחים על עצמם קשיים כדי שההורים יזוזו. זאת אומרת, יש כאן הסכמי נשמה כפולים. אנחנו גם באים ללמוד מלמשל אבא שלא רואה אותנו, או אמא שמתעללת בנו, או אמא שתומכת בנו, או אבא שנוטש אותנו, כל מיני אירועים, בעיקר מאתגרים. אנחנו בעיקר לומדים מהאירועים המאתגרים, זה צד אחד של ההסכם הנשמתי במערכות יחסים, והצד השני זה שאנחנו לוקחים על עצמנו קשיים בתור ילדים, כדי להזיז את ההורים ואת כל המשפחה קדימה. ואז כשהתחלתי להסתכל על משברים כאל מקפצות התפתחות, על משפחות שנולדים בהם אוטיסטים, או משפחות שילד פתאום נופל למשבר נפשי מאוד קשה, וחוויתי את זה גם עם הילדים שלי, התחלתי להבין את ההזדמנות המדהימה של למידה מתוך קונפליקט, של למידה מתוך קושי, ולברך את הקושי, ולהגיד אוקיי, מה יש לי פה? כשאנחנו בתוך הקושי זה כמעט בלתי אפשרי, זאת אומרת, זה על סף הבלתי נסבל, היום יום הופך להיות סיוט, אבל כשאנחנו בנקודת מבט של, איך נגיד, השתאות והפתעה וסקרנות לגבי מה יש לי פה, ובוא נפתור את החידה הזאת, מבלי רצון לטאטא את הקושי, אלא לשהות בתוכו, לתת לו להיות, וקורה דבר מדהים כשאנחנו נותנים לקושי להיות בחיים שלנו, ושואלים את השאלה, מה יש לי ללמוד מהקושי הזה? אז אנחנו גם מסתכלים לתוך החוזים הנשמתיים של ההורים שלנו, ושל האחים שלנו, ושל המורים שלנו בהמשך, ואפילו של הבני זוג שאנחנו נבחר, ואנחנו אפילו לוקחים בחשבון שהמשפחה שאליה אנחנו נולדים, יש שם איזושהי בעיה, וברגע האחרון, משהו השתבש כי אחד ההורים פתאום יש לו, תמיד יש לנו בחירה חופשית, ואחד ההורים פתאום הולך לאיזה כיוון שלא בדיוק יתמוך בנו, אז אנחנו לוקחים כמה אופציות למשפחות שבהם אנחנו ניוולד. אם פתאום אנחנו רואים שההורים פה לא בכיוון, אז אנחנו תהיה הפלה, ואנחנו ניוולד למשפחה אחרת. או אפילו מוות בהריסה, ואנחנו ניוולד למשפחה אחרת. אז מבחינת הנשמה, הפלה או מוות בהריסה זה לא ביג דיל. היא מדלגת למשפחה אחרת או ממתינה לזמן המתאים שההורים יהיו בשלים ללוות אותה במסע החיים. עד כדי כך הבחירה מדוקדקת שאנחנו בוחרים איזה DNA יש להורים האלה שיוכל לתמוך בי במסע הנשמתי. כל הזמן עולה לי הדוגמה של מייקל ג'ורדן. שאם ראיתם את התוכנית, את הסדרה הריקוד האחרון, הוא ידע לבחור אבא ואימא, שיהיו עם גנים מתאימים שיתנו לו את הכוח להיות כזה מנהיג, בעל כזה כישרון פנומנלי בגוף שלו, כדי להגיע לכאלה הישגים, אבל יש שם גם אבא, אם תראו את הסדרה, היא בנטפליקס, יש שם גם אבא שמאתגר אותו,
וגורם לו להיות אנדרדוג מול האח המוצלח, ובעצם נוטע לו בהמשך הישגיות שהיא סוג של אובססיה. זאת אומרת, רצון של אש חזקה שרותמת את הקבוצה להובלה קדימה. את כל קבוצת שיקגו שהוא זכה בה כל כך הרבה פעמים. אם אני אסכם את מה שאני רוצה להגיד לכם ב5.5 דקות, זה שהבחירות הנשמתיות שלנו מתוכננות מראש, וכשאנחנו מתבוננים עליהן ונותנים מקום לקושי, יש כאן הזדמנויות צמיחה מדהימות. תודה. תודה רבה לדני, מרתק, מדהים. נחזור אליך בשלב השאלות. מאוד אהבתי את הרעיון של להכניס את הכדורסל, אני גם חובב, אז זה נושא מרתק ומעניין. אנחנו עוברים עכשיו להרצאה השלישית.